שוטרי המחוז הצפוני ערוכים במהלך הימים האחרונים לכל תרחיש. אנחנו ערים לכל קריאות המאה, מגיעים לכל מקום. אנחנו מבקשים בכל זירת נפילה לא להגיע, לא להתקרב. חבלני המשטרה מגיעים, שוטרי המשטרה, שוטרי המחוז הצפוני, סוגרים את האזורים על מנת לשמור על ביטחונכם. שימו לב, ברגע שיש אזעקה, להיכנס למרחבים ממוגנים. כל קריאות המאה נהנות על ידינו, אנחנו שולחים את הניידות שלנו על מנת לתת מענה מיידי. אנחנו בקשר רצוף והדוק עם כלל גורמי החירום על מנת שאתם תהיו בטוחים במקומות שבהם אתם נמצאים, על מנת להמשיך להעביר לכולם את ההנחיות מצילות החיים. תשמרו על נפשותיכם, היכנסו למקומות מצילי חיים, תנו לנו למשטרה לטפל באירועים למען ביטחונכם.